החלטנו להביא ילד. ותגידו, אתם רוצים לגדל אותו, אותה, כאן, בשכונה? כן. גם השכונה הזו ממש משתנה. אתה יכול לא להישען על העץ? סליחה, גבר. תוך שנה שנתיים האזור הזה טירוף. קראת לי אמא שלי זונה? חתיכת פשיסט! זהר ממקום! הפליט הזאת, זה הפליט. תנסה לעצור אותי. אני מקפיצה. יא אבא מדהים. אז זה רעיון שלי, אבל.